פתאום קם אדם בבוקר ומרגיש כי הוא עם ומתחיל ללכת כל הנפגש בדרכו אורך שלום פתאום קם אדם בבוקר ומרגיש כי הוא עם איתמר, זהו, נגמר המחלום. אבל רגע, אבא, לא תחתכנו שיניים. אבל אבא, רגע, אבא. זהו, אין אבא, מעכשיו זה רק המורה. זהו, נגמר. דוריני? כן. הילדים לומדים עדיין בבית ספר שדות? ברור, למה? אני פה והכל שומם וסגור. ברור שזה שומם וסגור, אמירה. מחר זה 1 לספטמבר. למה לא אמרתם לי? ניסינו להגיד לך. נפלת חזק ותודה שאתה בכלל לא שולט בחיים שלך משותף